רבה, תראו בבקשה את האור קיצ'ן. אהלן, שמחה להיות פה, תודה. טוב, אני אדבר קצת על עצמי, אני אספר לכם, לא יודעת אם מישהו ראה אותי בפורום של מדלן או לא. העסק שלי נקרא Be Smart Invest, תהיו חכמים, תשקיעו. בכל מקרה קצת על עצמי, זה כבר נהיה די בנאלי, אבל אני גם יוצאת הייטק. למדתי בטכניון, עשיתי תואר בהנדסת תוכנה, וזה משעמם מאוד. וזהו, התחלתי לעבוד, ואתם יודעים, גססתי לאט לאט מול המחשב, כמו הרבה מקצועות אחרים, ואז יום אחד בהיר, ב-2013, הרמתי ספר שנקרא, ואני לא מפרסמת אותו, אבל אין ברירה, הרמתי ספר שנקרא אבא עשיר אבא עני. קראתי אותו ככה, סגרתי אותו ואמרתי לבעלי, נפתחו לי העיניים. I know what to do now. אמרתי לו, זהו, אני יודעת מה אנחנו הולכים לעשות, קח את הספר, תקרא אותו, אנחנו הולכים להשקיע. התחלנו להתעניין, ממש כנסים, כל מה שקשור לנדל"ן, ניוזלטרים, כל חברה, הייתי באמת, הייתי במלא מלא מקומות, וסיימתי וקניתי נכס בחיפה, איפה שאני גרה, גם עכשיו. וזהו, היה ממש סבבה, קנינו ב... אתה קניתי ב-2013, וכולם אמרו לי, אל תקני, את משוגעת, את לא יודעת מה יהיה, מה את קונה, המחירים הולכים לרדת, אנחנו גם ככה הכי גבוה, וזה טוב, קנינו, אחרי הכל. וזהו, והתאהבתי. ופשוט ממש התאהבתי בנדל"ן, אבל מה, לא היה כסף יותר. כי לקנות דירה בארץ, עם משכנתה והכל, בערך אתה מסיים את כל ההון. וככה המשכתי להתעניין ולראות ולהגיע באמת לכל חור שיכולתי לגבי נדל"ן, וככה קרה שהכרתי בן אדם שמשקיע בארצות הברית. קיצור, הכרתי בן אדם שמשקיע בארצות הברית, זה היה תחילת 2015. שמעתי את הצעות, שמעתי את המחירים, אמרתי, מה זה, את הסכום הזה אני יכולה לארגן עכשיו, לא בקלות, אבל לא כמו לדירה בארץ, כאילו, אני כן יכולה לארגן אותו. וזהו, מפה לשם הבן אדם הזה לימד אותי כל מה שאני יודעת. זו הייתה התלבטות ארוכה בין אם אתם יודעים ללכת עם יזם, כאילו מה שאני עושה עכשיו, האם זה ללכת עם מישהו שיעשה את הכל בשבילי, או לעשות את זה לבד, הייתה לי התלבטות לא קטנה לגבי זה, הייתי צריכה לחשוב על זה הרבה, ובסוף אמרתי, טוב, יאללה, כאילו, באמת זה מעניין, ואני אוהבת את הנדל"ן, ותמיד אני אוכל ללכת למישהו אחר שיקנה לי, כי אז הייתי עמוק בתוך ההייטק, ופשוט לא ראיתי את עצמי עושה משהו אחר, זה 10 שעות עבודה ביום, וכאילו, פשוט לא יכולתי לדמיין שאני ממש אעשה עם זה משהו, אבל אמרתי, טוב, נלמד את זה, יש את ההזדמנות, הבן אדם הזה כבר מוכן, אני כבר מכירה אותו טוב, וזהו. זהו. באמצע 2015 בערך היה לי את הנכס הראשון שלי, בחרתי סטייג' אינדיאנה.